מה המסיבה? בטח סתם עשה לי זה שנייה. מוזס? תראי לי. זה שלבש את הפייט עם הכחול. אתמול היה לי הכי כיף בעולם, האירוע היה מושלם, מוזס התחלתי עליו ישר ברמות. אבל אגב, על כולם, כאילו, הם ממש כולם היו חמודים, באמת, ישר כאילו, היינו ממש מגובשים. בינתיים היא תתנחם כמו ישראלים רבים בזרועותיה של פחמימה בטוסטר עם גבינת העמק. מה נשמע? טוב, מוזס? אני יודעת, מה, חיבוק, נשיקה, משהו. כאילו, ישראלי? משהו מריח טוב. כן, תראה. עושים ברביקיו, זה מימון, הוא השף. מה אתם מבשלים? יש ריח טוב. דבר ראשון ששמתי לב זה הריח. היה ריח של אוכל, חבל על הזמן. הוא בדואי. איך אמרת, קראת ליישוב הזה? שיבלי, מכפר שיבלי. פה ב-LA. יש לו ידיים, חבל לך על הזמן, הוא מכין מקלובה, כמו שדודה שלי מכינה מלאווח. גיאה, ויקיר עובר למנהג הישראלי הידוע לעשות ציור בבית ולהשוויץ בבידה. הבית שקניתי אותו הוא היה ככה, הוא היה עד לפה. ואז הגדלתי אותו, והכל פה חדש בעצם. כן, רצפה Earth יפה. Materials. מעבר לזה, בוא תראה. עושה לאנשים סיורים כל הזמן. כאן זה החדר של הילדה שלנו, וזו יחידת אורח עם מקלחת ושירותים, כי אני אוהב לשתף אנשים בהביטט שלי. בואו תראו אותי איפה שאני חי באמת. זו מתנה שלי ליום הולדת 40, הצאר ניקולאי, אתה רואה? הוא עוקב אחריך. He's watching you everywhere you go. לפחות הוא לא קעקע את זה על הגב במשבר גיל 40 שלו. שמת לב לפלואו? בגלל שיקיר גדל בבית שפחות היה, וכל דבר הוא השיג בכוחות עצמו. הוא עבד קשה, עשה בשביל להשיג את זה. אז בגלל זה היום הוא מתרגש מכל דבר, מגרב, מקירשו. זמן למינגלינג עם ישראלים. I'm from Nahariya, small town in Israel. אוקיי. ולוויכוחים שכולנו נורא אוהבים. The most prettiest girls in Israel is from mine. Now, what's the best place in Israel? פתח תקווה. In life, לתרום לילדים סרטן. קדימה, סרביו! בעברית. זה היה... קצת מוגזמת לי. אני לא אוהב הישראליות הזאת. בשבילי זה קצת יותר מדי. און קולטום, אייל גולן, שרים, כולם ישראלים, כולם מדברים ישראליות. בשבילי זה יותר מדי. בשבילי זה הרבה. תקשיב, אני לא הייתי בערבים כאלה גם בישראל. But Mills, he dance with them, צרפתי, אבל טוניסאי. אפשר להוציא את הטוניסאי מטוניסיה, אבל לא את הטוניסיה מהטוניסאי. בוא, לך תרקוד איתם. יאללה, ננסה לראות. לא, אל תסתכל ככה עם הראש. נו, נראה אותך. פעם אחרונה שהייתי בחפלה. די נדיר למצוא חפלה בארצות הברית. לא יצא לי להיות. בזמן שמשה הקמן מצא את החפלה הנדירה אצל יקיר, My daughter, מה ישראל. טליה! מגיע טלפון הישר מישראל. טליה, היי מדהים. בייבי. מאז שטליה התגייסה לצה"ל, כשהיא מתקשרת, אני עוזבת הכל ומרימה את הטלפון. היי בייבי, how you doing? She's number one. הנה, look who is here. היי, טויה. וואטסאפ, אני. אז מצב הדברים הוא שדייוויד נצפה כמעט מחייך, בזמן שסיגל עושה עוד צעד תימני. ומיטל מצא לה בן זוג של מישהו אחר, כי בעלה לקח לו מיקרופון. אתה רואה איך אני חי פה? נו. דבר כזה, בארץ זה עולה 80,000 שקל. אנחנו עושים פה, ברוך השם, הרבה יותר. ברור שהחיים פה יותר קלים. אבל אני רוצה להיקבר בישראל, רוצה לחזור הביתה. הוא התחתן עם אמריקאי. אתה התחתנת עם צרפתית. אסף, בתור הפארטי פופר, מטיח ליקיר את האמת בפנים. אתה יודע שמיטל, לפי מה שאני שמעתי אתמול, רוצה לחזור לארץ. אבל מה הבעיה פה? מאוד ברורה. אני מאוד רוצה לחזור לארץ. אז למה אתה לא חוזר? למה אני חוזר? בגללה. היא רוצה לחזור לארץ? היא אומרת לך שהיא רוצה. אז אתם צריכים ללכת לשיחות. היא רוצה לחזור רוצה לארץ. גם את לא עכשיו. שמעת? אני לא מבין. הייתה לי או שאתם לא שיחה. מתקשרים ביניכם, או שאתה היא ממציא לי רוצה, ממציאה, אני לא מבין את זה. היא רוצה. אשתי רוצה, אבל היא מפחדת שאם אנחנו נחזור לישראל, כל זה ייעלם. מה זה כל זה? כל זה, לא יודע. הבריכה. הבריכה, כן. הכסף. עץ תותים. העתיד שלהם. כמה היא מתגעגעת? לא, כן. זה היה מעבר לגעגע. אני מתגעגע, אבל... אמרתי לבחור את השיר הכי קצבי, הכי מפוצץ, שיגנוב את ההצגה שם. אני מת על השיר הזה. שטלטל את חבורת הקריוקי. אני כבר נראה לי, יש לי הרגשה שאת הולכת להגיד לי משהו. מישהו ניסח משהו על טריש ומוזס. טריש, זה לא מה שאתם חושבים, זה לא זה, היא פשוט זה, היא עשתה איזה וידאו של השואה. קפצו לי באינסטגרם הערות מאוד עוקצניות כלפי טריש, שהיא מדברת בגנות יהודים, והיה איזה קטעים שכתבו עליה, שהיא אומרת שהיטלר היה מנהיג טוב. אני הייתי בשוק. רק נציין אור ומוזס, ביד אחת מחזיק את מליבו ברבי, וביד השנייה עונה למבקרים. בגלל שטרישה היא דמות כזאת ציבורית, יש לה קהל משהו להגיד על כל דבר. ובקהל גם יש קולות שהם מאוד שליליים. התפקיד שלי זה לשמור עליה, להגן עליה. אז מוזס, צבא של איש אחד, יוצא להגנה על העמוד של טרישה. אנשים ששונאים הם בדרך כלל... זה לא שהם טיפשים, אבל אין להם היגיון.
האשימו אותנו בכל דבר אפשרי. כל דבר אפשרי. אני עשיתי כל פשע שאי פעם היה קיים, היא עשתה כל פשע שאי פעם היה קיים. אבל לא דמיינתי לעצמי שאחרי שהיא מתחתנת עם ישראלי, יהודי, ויש לה ילדה, והיא עושה את כל הדברים שהם, אתה יודע, חוגגים את החגים, והכל שמים באינטרנט, והכל מראים. לא דמיינתי לעצמי שגם אחרי שכל זה קורה, שעדיין אנשים ינסו לגרום לה להיראות או להישמע כאנטישמית. מכחישי חתונה עם יהודי שכמותם. Thank you for coming. You're welcome. מה אתה אומר? תודה שבאת, אהבת? הפנתר השחור שלי שם מחכה לתקוע את הפנתר. כשהקיר נכנס ציפיתי שיהיה איזושהי כניסה. הם היו לבושים יפה, ממש כמו כוכבים מגיעים. Watch me, but not too close. Hey, אחי, nice to see you again. This is your party? Why is this guy following Akira everywhere? Like someone wants to hurt him, or I thought something was a little weird, you know? Hello. Hi. באיזה יום הולדת אין איש עם חגורת נפץ שהולך אחריך? פתאום התחלתי לראות את השומרים ואת המאבטחים. יש משהו שאני אמור לדעת, משהו שאני לא יודע. אם אני בטוח, הייתי צריך להגיד את המאבטחים שלי, מה? שכידוע תייבש את כולנו ותעזוב את האמריקאים, ומוזס ייאלץ להתמודד עם השאלות הקשות. בוא נלך לבא. היה חשוב לי לדבר עם מוזס, כי אני חוששת שכל העניין... תודה רבה. חיים, יש לי משהו שאני רוצה לדבר איתך, אבל אני לא אמרתי, אני לא מדברת איתך פה. אני רוצה לשבת איתך על כוס קפה, לשוחח, יאללה, לדבר. זמן מחכה. ואמא שלי אמרה לי, כשיש לך משהו חשוב לדבר, לא לדבר במסיבות או בר מצוות או בחתונות. כי את ככה, you distracted. כן. אצל אמא של סיגל לא מדברים בזמן חגיגה. זה פוגע בה, על זה אני דואג. סיגל הנסערת מחליטה לעשות צעד. מאוד חרה לי שהיא אמרה שהיטלר היה great leader. קודם כל תביני, כשהיא בתוכנית, היא בדמות. אבל היא... זה דמות. אוקיי. מוציאים אותה מהקשר, ואז אומרים שהיא זה או שהיא זה.